בגל סגול כהרי הביתיז, חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. שלום, אתם מאזינים לכל ישראל 106 FM באולפן ציפי, ושם התוכנית אפשרי. בתוכנית של היום בחרתי לפתוח צוהר אל עולם הכתות בישראל ולספר את סיפורם של כאלו שנשאבו לתוך כת אבל הצליחו לצאת ממנה. בתחקיר שערכתי לקראת התוכנית למדתי והזדעזעתי מהטכניקות המתוחכמות והשטיפת מוח שבהם נוקטות הכתות במטרה לגייס חברים חדשים. ובמאמר מוסגר לא יכולתי שלא לקשור את המחשבות שלי על אותם אנשים שביצעו את מתקפת הטרור בפריז ולשאול את עצמי מה יש שם בארגון של דאעש שמעודד צעירים להצטרף אליו ומפיל בהם כזאת כמות של רוע. היום אנחנו נשמע את סיפורה של יהודית הרמן, אחת מנשותיו של גואל רצון, שחיה במחיצתו במשך 12 שנה וילדה לו 5 ילדים. ועוד סיפורה של רותי ברון, אמא לבן, שיום אחד נשבע לתוך כת. נשמע איך מרגישה אמא עם התמודדות לא קלה כל כך, ואיך עוברים וממשיכים הלאה. העגורים חולפים מעל הכפר, העגורים עפים אל הנהר, העגורים עוזבים יוצאים אל הדרום החם, מתי אוכל לעוף כמותם. העגורים עוזבים יוצאים אל הדרום החם, מתי נוכל לעוף כמותם. אני נושא עיניי לעננים, העגורים שטים בהמונים, העגורים אוספים עפים אל הדרום החם, מתי נצא בהמונים כמותם. העגורים אוספים עפים אל הדרום החם, מתי נצא בהמונים כמותם. אל השדה נצא עם בו הסתיו, ובידי מבט ומכתב, את פוס סגור ולרגלו אצמיד מכתב דומם, פריסת שלום לכל אחי אי שם. את פוס סגור ולרגלו אצמיד מכתב דומם, פריסת שלום לכל אחי אי שם. אם בו הקור העגורים עוזבים, אם בו אביב אלינו הם שבים, העגורים שבים חוזרים הם עם חלוף הקור, אנחנו אם נצא כבר לא נחזור. העגורים שבים חוזרים הם עם חלוף הקור, אנחנו אם נצא כבר לא נחזור. איתנו על הקו יהודית הרמן. 12 שנה היית ברשותו של גואל רצון, יחד עם עוד 17 נשים, והמון ילדים. במקום אחד כתוב 50, במקום אחר ראיתי כתוב 100 ילדים, 5 ילדים משלך. שלום יהודית. שלום, בוקר טוב. גואל רצון הורשע בעבירות של מין, פוליגמיה, שיעבוד, אונס ועוד. איך כל זה התחיל? בת כמה היית? איך הכרתי אותו? התאהבת בו? ספרי לנו. כשאני שמעתי עליו לראשונה, הייתי בת 17, למדתי בבית הספר הקיבוצי
שהיה בקיבוץ שפיים. ובעצם שמעתי עליו מחברות, הן סיפרו שהוא אדם מאוד מיוחד, שמרפא אנשים, שעוזר לאנשים, שככה היו שמועות ללא הפסקה, ובאיזשהו שלב חשתי שאני גם רוצה לפגוש אותו. לפני שפגשתי אותו, אני גם כתבתי לו מכתב, כי הבנתי מהחברות שהוא מאוד אוהב שכותבים לו מכתבים. אז ישבתי בשמחה לכתוב לו, חשבתי שאני כותבת לאדם שיבין אותי ויעזור לי, ובעצם כשהוא קיבל את המכתב הוא כבר הבין במי מדובר, כי כתבתי לו שם שאני חשה בדידות וקשה לי בבית, והקשר עם ההורים לא כל כך היה טוב, ובאמת לאט לאט החל ביני לבינו קשר, כשהוא מזהה מההתחלה בעצם את הנקודות חולשה שלי, ולאט לאט, בלי שאני מרגישה, אני מתקרבת אליו יותר ויותר. הוא בהדרגה מנתק אותי מהמשפחה, מהחברים בקיבוץ, מהאנשים שהכרתי, מקרב אותי אליו. מצד אחד הוא כל הזמן נותן לי המון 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 אהבה ויחס, ומצד שני הוא לאט לאט מפרק לי את העולם הקודם, בטענה שכולם לא באמת אוהבים אותי ולא כדאי לי, ושרק איתו יהיה לי טוב. וכנערה בת 17 התחלתי תהליך של הישאבות לכת הזו, בלי להבין מה קורה איתי. עזבת את בית הספר? לא, אני כשהכרתי אותו כבר הייתי בעיצומן של בחינות הבגרות, וסיימתי את הבחינות, אבל אז הייתה תקופה שככה באיזשהו שלב הייתי אמורה ללכת לצבא, ומאחר והוא רצה בעצם להשתלט עליי, אז הוא ממש דרש ממני לא להתגייס לצבא. ובאיזשהו שלב נכנעתי לו, וכדי לרצות אותו, הצעתי כביכול שאני דתייה. בסוף כן התגייסתי, כי זה לא בדיוק עזר ההצהרה הזו, אבל הוא מתחילת הדרך כל הזמן ניסה להשתלט, ואני כבר אגיד שמעולם לא אהבתי אותו, כמו שמאוד מאוד מאוד פחדתי ממנו, והייתי מאוד מאוד תלויה בו. כן. את כמה זמן לקח עד שעברת לגור אצלו? מהרגע שהתחלתם בקשר הבלתי אמצעי הזה? הזמן שלקח היה בערך כחצי שנה, כי מה שקרה זה שממש אחרי שהתגייסתי לצבא וסיימתי את הטירונות, אני בעצם הגעתי עוד פעם אחת בדיוק לקיבוץ, ארזתי את הדברים שלי ועברתי לגור איתו. מתוך הרצון הזה לחיות עם הבן אדם שנחשב בעיניי אז כסוג של עילוי, אדם צדיק, אדם שנפלה בחלקי הזכות להיות במחיצתו. ודבר נוסף, שהחל מהרגע שהכרתי אותו, הדבר שהכי הכי מצא חן בעיניי וריגש אותי, היה כשהוא הציע לי להיות חלק מהמשפחה שלו. אני הגעתי מבית מאוד מאוד מורכב, שלא הייתה שם תחושת משפחה, זה היה משהו שהיה מאוד מאוד חסר לי, ומבחינתי זה היה להיות שסוף סוף תחושה כזו שיש לי משפחה. ובעצם ברגע שהתגייסתי, אז עברתי לגור איתו. ואיך נראה סדר היום שלך שם בהרמון שלו? אז הסדר יום שלנו היה מאוד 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 אינטנסיבי. היינו עובדות ללא הפסקה, אם זה מנקות בתים, מזה התפרנסנו. זו הייתה העבודה היחידה שהורשה לנו לעסוק בה. או שנמצאות בבית ומגדלות ומטפלות בכל הילדים, כולם שם די טיפלו וככה שמרו על כל הילדים ביחד. לי היו 5 ילדים באיזשהו שלב, לאחת 8. אז באמת היינו מנקות כל הזמן, מסדרות, עובדות סביב הילדים, כביסות, וכשהוא מגיע היה צריך כמובן להתייחס אליו, לטפל בו, להכין לו אוכל. מי שלא עשתה זאת נחשבה לאישה מנובלת, כמו שהוא היה דואג להזכיר לנו כל הזמן. לאן הלך הכסף שהרווחתם מעבודות הניקיון? חלק גדול מהכסף בעצם עבר אליו לאורך כל השנים. הוא היה מאוד מתוחכם, הוא מעולם לא בא בעצמו ולקח את הכספים. הוא תמיד דאג שתהיה מעין גזברית כזו, שהיא תהיה אחראית על קופת הבית, מה שנקרא, אבל זו קופה שלמעשה שרתה אותו ואת כל הצרכים שלו ואת כל האובססיות שלו. הוא חי חיי מלכים, כשהילדים חיו חיים מאוד מאוד קשים. ושנולדו הילדים, היה להם קשר עם הסבא וסבתא? הם הכירו אותם? לרוב הילדים אצלנו לא. הילדים שלי לא הכירו בכלל את כל המשפחה שלי, ורק כשהפרשה התפוצצה בעצם חזרנו להיות בקשר. למה? את לא יכולת לבוא לבקר בקיבוץ? הוא לא נתן? הוא לא הרשה? הוא לא אישר לי,
תראי, אני שנתיים לפני כשהפרשה התפוצצה, אמא שלי כן הגיעה להיות איתי בקשר, וכן הייתי איתה בקשר, אבל קשר מאוד כזה, תחת הפיקוח שלו, מה שנקרא. לאמא שלי היה מאוד חשוב לבוא לראות אותי, אבל כשהיא רצתה למשל להזמין אותי ואת הילדים אליה לקיבוץ, והיא הבינה שאם אני מגיעה זה רק איתו, כי אסור היה ללכת לשום מקום בלעדיו. אז היא כבר לא יכלה לשאת את זה, היא לא יכלה לשאת את זה שהוא יהיה אצלה בבית. אז היא העדיפה לבוא אליי כל הזמן. הוא אסר עליי, אבל כל השנים האלה להיות בקשר, כן. איזה מין אבא הוא היה? שום אבא. הוא לא תפקד מעולם כאבא. הוא מבחינתו רצה ליצור מעין ממלכה כזאת של נשים וילדים שישרתו אותו. הוא היה מגיע מדי פעם, הוא היה כמו דוד כזה, אבל לא אבא ממש... והכל זה היה הצגות, רק להראות שהוא אוהב וזה, אבל זה לא שהוא באמת טיפל בילדים אי פעם. ומה עשית בזמן הפנוי? אם היה לך דבר כזה? היו לך חברות שם או בחוץ? אני גרתי בדירה עם עוד כמה נשים שהקשר בינינו היה ממש טוב. לא היו לנו חברות, רק אנחנו לבין עצמנו. היה מעט מאוד זמן פנוי, אבל כשהיה אז הייתי אוהבת... קצת לשבת עם עצמי, לשמוע, הוא היה מאשר לנו לשמוע הרצאות של רבנים, כל מיני הרצאות על קבלה, וזה היה מעניין אותי, אז הייתי קצת שומעת, אבל באמת כמעט שלא היה זמן פנוי. מכשיר טלפון היה לך? בהחלט, הוא דרש את זה, כי היינו חייבות לדווח לו איפה אנחנו נמצאות, והיינו חייבות להיות עם טלפון כדי שהוא יוכל להיות איתנו בקשר כל הזמן, ולכל מקום שהלכנו היינו צריכות לשאול רשות, לבקש את רשותו אם אנחנו יכולות ללכת. והוא נתן רשות? מה היה בדרך כלל? המקומות שאני מדברת עליהם זה כמו ללכת, לשאול אותו אם אני יכולה להיכנס לסופר או לבנק או לדואר, ואם הוא לא היה עונה לטלפון אז לא הייתי הולכת כי הוא לא עונה. ובדרך כלל כשהוא היה מאשר, אז הוא היה אומר לי, בסדר, תיכנסי מהר, אבל תדווחי לי כשאת מסיימת, וכל דבר זה לדווח, והוא היה גם, הוא היה דורש שנשלח לו כל הזמן הודעות, הוא היה קורא את ההודעות, ובודק אם באמת דיווחנו נכון, ואם ככה כל לפרטי פרטים. אני קראתי שהיה לכם מין ספר חוקים שנקרא ספר המשפחה, נכון, ועל כל דבר היו כנסות ועונשים. נכון. את קיבלת פעם כנס, עונש? מה זה היה הספר הזה? אז ככה, הספר הזה היה נקרא סדר המשפחה, מעין חוברת כזאתי. כל החוברת מחולקת למעשה לשני חלקים. חלק אחד היה מצוות עשה ולא תעשה בביתו של גואל רצון, שדרך אגב הוא כינה את עצמו שם אלמוני, כדי שחלילה אם זה ייפול לידיים של מישהו אחר, שאת יודעת שזה לא יהיה גואל רצון. אז הוא קרא לעצמו אלמוני, ולנו הוא קרא שם נשות העיר. והחלק השני של החוברת הזו בעצם כולה הייתה איומים, איך הוא יפגע אם אחת מאיתנו תעשה משהו שאסור, שהוא יקלל לנו את הרחם, שנדמה ממנה, כל מיני דברים. וכמובן את כל הכנסות האלה. בשלב שהוא הביא לנו כבר את החוברת הזו, שדרך אגב נתבקשנו לקרוא בה, לחתום, ולחתום על כך שכאילו קיבלנו אותה, וגם שאנחנו מתחייבות פעם בשבוע לקרוא את החוברת. אבל בשלב שהוא הביא לנו את החוברת, כבר כולנו היינו קודם כל במצב כלכלי מאוד קשה, מותשות, עייפות, אז בסופו של דבר הכנסות שם כבר לא היו כאלה רלוונטיים, גם ככה העברנו לו את רוב הכסף. את קיבלת פעם איזה עונש? לא קיבלתי אף פעם עונש שאני זוכרת, אבל אני זוכרת שהוא יכל היה לא לדבר איתי, להתעלם ממני, וזה מבחינתי היה העונש הכי גדול, כי הייתי כל כך תלויה בו. לא הייתי אני בכלל, הוא מחק אותי, הייתי רק הצל שלו. ואם הוא לא היה מדבר איתי, מבחינתי הייתי גמורה. ואיך הוא הסתדר עם כל הנשים? שלמה המלך, איך היה הסדר? מי בא אליו? דרך אגב, הוא אמר שהוא עשה יותר משלמה המלך. כן. כי הוא טען ששלמה המלך לקח 1,000 נשים מטעמים פוליטיים, והוא לוקח נשים כי הוא פשוט גבר מושלם. זה לא שהוא בחר כל לילה, גם פה הוא היה חכם. הוא נתן את זה להיות באופן ספונטני. עכשיו אני יכולה להגיד שזה לא שכל לילה כולן רצו להיות איתו, או שהיינו בהיריון, או מניקות, או במחזור, או לקראת לידה, או פשוט מאוד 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 עייפות.
אז זה התחלק כזה, זה הסתדר. זה לא משהו שכל לילה הוא היה בוחר, וזה גם לא שהוא העניק לנו כזו אהבה או מי יודע מה, הוא אהב שמי שבא איתו מכינה לו כל הלילה קפה ודואגת לו, מטפלת בו, וצחקנו באיזשהו שלב שאנחנו צריכות עוד נשים שם, כי כבר... איך היה השחרור, הבועה שהתפוצצה פתאום בבת אחת? מה קרה לך? כאילו, מה זה עשה לך? מצד אחד היה לי מאוד מדהים, ומצד שני היה לי מאוד מאוד קשה. מדהים כי פתאום ברגע שאומרים לי זהו, זה נגמר, המשטרה והרווחה, ואני מבינה שזה נגמר, אז כל מה שהיה עצור בתת המודע שלי פשוט פרץ החוצה, שזה הרצון לחיות חיים אחרים, חופש, לחיות בלי השליטה הזו, אני גם לא באמת אהבתי אותו, אז פתאום הרגשתי שוואו, אפשר לנשום. מצד שני, אני בגיל 29, מוצאת את עצמי עם 5 ילדים. קודם כל צריכה להודות בפני עצמי שחייתי מגיל 17 בשקר מוחלט ובעיוות ובמקום זוועתי. ואת לא גילית את זה קודם? זאת אומרת, לא עלו בך מחשבות כאלה? לא, כי גם אם הם עלו קצת, שכאילו קורה פה משהו לא בסדר, מנגנון השליטה שעובד במקומות האלה, בכתות, פעל כל כך חזק שגם אם הייתה עולה בי איזושהי מחשבה רציונלית, המנגנון הזה היה מדכא אותה מיד, וישר הייתי מרגישה רגשות אשמה של איך אני בכלל מעיזה לחשוב משהו רע על גואל רצון. הנה, זה היצר הרע שהוא כל הזמן מדבר עליי, שעורב בפינה, ואני צריכה להיזהר מזה ולעשות את עבודת המידות. אז את מבינה איך זה עובד? זה עובד בהפוך על הפוך, והאדם הופך להיות סוהר של עצמו. הוא פשוט תוקף את עצמו, גם כשהוא כבר כן חושב מחשבה שהיא הגיונית. ואז מה קרה? הגעת לקיבוץ ישר? אז זהו, אז בקצרה אני רק מה שרציתי לומר, שבגיל 29 מצאתי את עצמי מתחילה לא מאפס, אלא ממינוס 1,000 עם 5 ילדים, בלי שום השכלה, בלי שום דבר, לא רישיון נהיגה, כלום, שום דבר בסיסי שכבר אמור להיות לאדם בגיל הזה. אני מיד כשהגעתי למקלט הבנתי שאני רוצה לשוב לקיבוץ. אמא שלי המקסימה וכל המשפחה וכל הקיבוץ והרווחה נערכו בצורה מדהימה, בתוך חודש וחצי אני וילדיי נקלטנו חזרה, אני נקלטתי חזרה, הילדים הגיעו לראשונה בקיבוץ. הקליטה הייתה מאוד מאוד יפה, קיבלו אותם בצורה מאוד רגישה, ובאמת בינואר הקרוב ימלאו 6 שנים ליציאה שלנו מהמקום הזה. יש המון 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 קשיים, אבל יש גם התקדמות. בני כמה ילדים שלך כיום? כיום הבן הבכור שלי בן 15, ויש לי ילדה אחר כך יש ילד בן 13 וחצי, וילדה בת 12 וחצי, וילדה בת 11, והקטן בן 9. כן. קראתי שבשבוע הבא יש את היום הבינלאומי למניעת אלימות נגד נשים, ויש הצגה שמישהי עושה על החיים שלך? נכון, נכון. כששבתי לקיבוץ, הרגשתי באיזשהו שלב שאני רוצה להוציא החוצה את התהליך הזה, הלא פשוט שעברתי של ביום אחד אחרי 12 שנים להתחיל מחדש כאימא, כאישה, לחזור למשפחה, לקיבוץ, לחיים. והמעבר הזה מהקיצוניות הזו לחיים הנורמטיביים הוא מאוד מאוד קשה. במשך כל השנים בקט הזו כתבתי יומן חיים. תמיד הייתי כותבת יומנים, וגם שם כתבתי יומן שתעד את כל מה שקורה. ובעצם באיזשהו שלב, במהלך התקופה שכבר הייתי בקיבוץ, התחלתי בהרצאות, ובאחת ההרצאות ניגשה אליי מישהי ששמעה שאמרתי שאני רוצה לעשות הצגה. והיא חיברה ביני לבין הבמאי אלירן כספי, אחד הבמאים באמת המוכשרים ביותר, והעברתי לו את יומן החיים הזה שכתבתי שם, ועל התבססות היומן הזה הוא בעצם כתב את ההצגה שייכת, שממש מבוססת על כל הסיפור שלי, כולל אפילו ציטוטים אמיתיים, וההצגה הזו מאוד מאוד מרגשת, היא מצד אחד מעבירה את כל הסיפור, איך הגעתי לשם ואיך יצאתי, והיא מעבירה מסר מאוד חזק של איך בן אדם יכול להגיע לכזאת מחיקה של עצמו, כשהוא בסך הכל חיפש אהבה, חום, משפחה, כמו במקרה שלי. באמת ההצגה מוזמנת לכל רחבי הארץ, אני עולה אחר כך לבמה ויש שיח עם הקהל, וזה גם תהליך מאוד מרגש. ומה עשית במשך 6 שנים האלה? ממה את מתפרנסת? ב3 שנים האחרונות אני מתפרנסת מההרצאה על כל הסיפור הזה.
מעבר לכל הסיפור המעניין של מה שהיה שם בתוך הבית של גואל רצון ומי הוא, הסיפור הזה מביא איתו המון היבטים שלכולנו חשוב כל הזמן להיזכר בהם, של איך לשמור על הילדים שלנו, איך להבחין אם קורה אולי משהו לילד שלנו, כי במקרה שלי, דרך אגב, היו המון נורות הזרה, אבל אף אחד לא ממש קלט את זה. מה זה כתות, מה זו התופעה הזו של להשתלט ככה על בן אדם עד שהוא נמחק. יש פה המון היבטים. ובאמת ההרצאה הזו היא מאוד מעניינת, מרגשת, ואני כרגע מתפרנסת ממנה. אני מבינה שיש לך אתר, ומי שרוצה להגיע אלייך יכול למצוא אותך שם. בשמחה, כן, יש לי דרך הפייסבוק, אפשר בגוגל למצוא אותי. תודה רבה שהתראיינת אצלנו, הסיפור שלך באמת מרגש, ואני מאחלת לך שתשלימי מהר את כל מה שהפסדת. תודה. תודה רבה, תודה. להתראות. מוסברת, פיק ברכיים לא מובן, זו שעה שלא חוזרת לעולם, אבל בלבך אתה יודע שמעבר לפינה אהבה חדשה ממתינה. אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישובו ימי החול, האוויר, האפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. בגנך פורחים לפתע בערבוביה גמורה, עץ החלומות ועץ הדעת טוב ורע, הסתכל על כליך שהשארת בחצר, הפטיש, הסולם, המדר. אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישובו ימי החול, האוויר, האפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. האוויר, האפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. במסע שלא נגמר בין שדות הצל ושדות האור, יש נתיב שלא עברת ושתעבור, שעון החול, שעון חייך מאותת לך עכשיו, למד ד' למד ה' למד ו'. אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישובו ימי החול, האוויר, האפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישובו ימי החול, האוויר, האפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. איתנו על הקו רותי ברון. את עברת התמודדות לא פשוטה כאימא שהבן שלה נשבע בכת, אבל הצליח להיחלץ. כיום את מנסה לסייע מניסיונך לאחרים במתן הרצאות, וגם חברה בהנהלה במרכז הישראלי לנפגעי כתות.
רותי, אנחנו שמענו קודם את סיפורה של יהודית הרמן, שהייתה בביתו של גואל רצון. מה זה כת? כמה כתות יש בארץ? קודם כל כת זוהי קבוצה חברתית שיש בה 3 חברים או יותר, ויש לה איזושהי אידיאולוגיה מסוימת של קודים התנהגותיים, אבל כשאנחנו מדברים על כתות פוגעניות, זה משהו קצת אחרת, מכיוון שלכת פוגענית למעשה... מה מאפיין אותה? אני אסביר. כת פוגענית, אי אפשר להגדיר אותה הגדרה משפטית או סוציולוגית, אבל יש לה אפיונים. למשל, אחד האפיונים שחייה קבוצה ממוקדים במנהיג, יש תכתיבים של המנהיג, הוא יגיד איך להתלבש ואיזה שם לקרוא לעצמך. המטרה מקדשת את האמצעים. יש ניתוק מהבית, יש ניתוק מכל דבר שהיית רגיל אליו קודם, אם זה עבודה, אם זה הובי, אם זה חברים. הדבר הקשה ביותר שיש בכת פוגענית זה בעצם הדיכוי של המחשבה. בעצם אתה לא יכול לחשוב לבד, אתה לא יכול להחליט לבד, אתה לא יכול לבקר. אתה בעצם מקבל סמכות של בן אדם שהוא בעצם כל עולמך, וזה הדבר הכי קשה. למה אנשים מצטרפים לכתות? מי נכנס לשם? הסיבה להצטרפות בכתות, יש כמה סיבות. קודם כל, יש אנשים שעוברים איזשהו משבר בחיים שלהם, זה יכול להיות משבר מחיי אהבה, משבר בזהות מינית, משבר כלכלי, כל סוג של משבר, ומנסים דרך חדשה. סליחה. מצד שני, היום מה שקורה בארץ למשל או בעולם, יש איזה מודה, איזשהו רוח כזאת להצטרף לאיזושהי מסגרת אחרת, לא קוראים לזה כת, כי לא מכנים את זה כת. ויש סוג נוסף של אנשים, שבדרך כלל אנשים מאוד מאוד אינטליגנטים, שבעצם מסקרנות יתרה, מרצון ללמוד דברים אחרים ששמעו עליהם, אבל לא הייתה להם אפשרות במסגרת אחרת, והם הולכים ללמוד דברים אחרים. וכל אחד בסיבותיו הוא. אין מאפיין אחד שאפשר לומר, זה האפיון האישי של הבן אדם, וזו הסיבה שבגללה הוא נכנס לכת. כמה כתות כאלה יש בארץ? בארץ מעריכים שיש קרוב ל100 כתות, ומעורבים... 100 כתות? אלה שידועים עליהם, כי אנחנו יודעים שיש הרבה שאנחנו לא יכולים להגיע אליהם, ואי אפשר לאכוף אותם, אנחנו לא מגיעים אליהם. אבל בתוך 100 כתות מעורבים כ100,000 איש בישראל. וואו. תגידי, מה השיטות שלהם? איך הם מצליחים לעשות את השטיפות מוח לאנשים? השיטה היא מאוד פשוטה. השיטה היא בעצם דוגלת קודם כל הרעבה. לא נותנים להם לאכול בתקופה הראשונה. אני מדברת על התקופה הראשונה שאנשים נכנסים לכתות. אנשים לא אוכלים כמו שצריך. אנשים לא ישנים כמעט. נותנים להם כל הזמן, ממלאים אותם באהבה שהיא אהבה אינסופית ובפינוק לאגו, ועוטפים אותם באור ממש של אהבה. הכל זה כביכול, אבל האדם לא מרגיש שזה כביכול. ואומרים לו כל מיני מנטרות. עכשיו, אדם שנמצא במצב שלא אוכל ולא ישן ומחבקים אותו, אז הוא לא יכול לחשוב גם. הוא לא יכול לחשוב, ולמעשה מה שקורה כאן זהו שליטה מוחית שעורכת מהר מאוד זמן. מה זה מהר? כמה זמן זה לוקח? אם זה אינטנסיבי זה יכול לקחת 3 חודשים, ואחר כך האדם שטוף לגמרי. תגידי, חזרה בתשובה, זה גם כן מעין תהליך של כת? תראי, בחזרה בתשובה יש כמה אלמנטים שדי מזכירים. חזרה בתשובה, אנחנו לא יכולים אבל להגיד את זה באופן כוללני, מפני שיש ויש מספר אלמנטים מאוד דומים, כמו ניתוק מעבר, ניתוק מחברה, לפעמים ניתוק מהורים, אבל יש פה מי שעומד בראש הדבר הזה זה בעצם אמונה באל, ופה זה קצת שונה מאמונה בגורו שהוא בן אדם, אבל לגבי כתות, יש הרבה מאוד כתות פוגעניות שהן על רקע דתי בישראל. שמענו על הטליבן, למשל. סוג של טליבן, כן, יש כת של הטליבן שהיא מונחית על ידי נשים. יש כתות איומות, כתות מאוד מאוד פוגעניות, וזו בעיה מאוד חמורה בישראל ובכלל בעולם. מה אומר החוק? זה מותר?
מבחינת חוק, לצערנו הרב, אין בישראל חוק נגד כתות ועזרה לנפגעי כתות. במשך השנים ניסו להציע הצעות חוק, ההצעה האחרונה הייתה במרץ 2015, אבל היא לא עברה לביצוע, עוד לא התקבלה הצעת החוק הזאת. יש הרבה אנשים שכנראה לא מעוניינים שיהיה חוק בישראל נגד כתות פוגעניות. לצערנו זו תופעה שגם קיימת בעולם, כי מכל העולם יש רק 3 מדינות שיש בהן חוק נגד כתות, זה יוון, בלגיה וצרפת, אבל ניתן להשתמש בחלקים מהחוק שקיים, זה חוק נגד פגיעה בקטינים, וחוק חינוך חובה, וחוק מס הכנסה, במידה ויש ילדים בכתות האלה, אבל לצערנו החוק עדיין לא מה הגילאים השכיחים של אלו שנופלים לכתות? בדרך כלל בארץ זה מיוצאי צבא לגיל 35, בארצות חוץ זה לפני הצבא, כי אנשים שם לא הולכים לצבא, אבל זה בדרך כלל אנשים של צעירים עד שנות ה-40, אחר כך זה די נדיר שאנשים נופלים לכתות. מה קורה לכאלו שמצליחים לצאת, להיחלץ מהכת הזאת? קודם כל, ישנה אמרה שאומרת, אתה יכול לצאת מהכת, אבל הכלם לא תצא ממך. אי אפשר לצאת בלי איזושהי שריטה. אי אפשר, מפני שזו תקופה שהיא מאוד מאוד קשה, זו תקופה יש דיכוי של הרצון החופשי, וזה כנראה משפיע מאוד קשה על המוח. אז אפילו שיוצאים, התקופה הזאת תמיד תחרט במוח, היא תמיד תהיה שמה, ותיצור קושי מסוים, כי בן אדם בעצם צריך להתמודד עם דברים שהוא עבר, ודברים שהוא עשה לעצמו בעצם, וזה בהחלט לא קשה. לפני שנעבור לחלק השני, שבו את תספרי מה קרה אצלך, אני רוצה לשאול אותך באופן כללי, מה צריכה לעשות אימא שהיא חושבת שהילד שלה או הילדה שלה נתפסו לכת? לכעוס עליהם, לעזור להם, לדבר איתם, אפשר? עכשיו, העניין הוא שהכעס הוא דבר שהוא טבעי, ואתה לא יכול להגיד לבן אדם אל תכעס, אבל אתה לא יכול כאילו להימנע, אבל זאת לא הדרך. מה שצריך לעשות דבר ראשון, אמא שרואה איזושהי סימנים, יש לנו היום לשמחתנו הרבה מרכז שמטפל בנפגעי כתות, המרכז הישראלי לנפגעי הכתות, יש לו אתר המצוין בגוגל, וניתן קודם כל לפנות למרכז לנפגעי כתות בישראל. זה דבר ראשון הכי חשוב, מה שלא היה הרבה שנים. דבר שני, אם נדמה לאותה אם שיש שם איזשהו ניצול מיני, נדמה לה, מספרים לה, או ניצול כלכלי, היא יכולה דבר ראשון ללכת לרשויות של במקום שמתרחשת אותו כת. אבל למעשה היום יש כבר פתיחות בציבור הישראלי, כבר מבינים על מה היא מדברת, ואסור להגיד שזה טיפה של גשם. זה, כשרואים איזשהו סימן, צריכים ישר לפעול. זה לא אומר שישר הילד יוצא מהכת, אבל לפחות שההורים יהיו בתמונה. אנחנו נשמע עכשיו שיר, ואחר כך נשמע את הסיפור האישי שלך, רותי. תאזיני איתנו לשיר. תודה. הספינה קרובה, דרך זיכרונות שטה ועולה. יש מי שהולך ולא יחזור, יש הנודדים מחושך לאור. דרך המלך היא על פי התהום, משביליה באתי הלום. בסופו של יום עובר, הזמן כל כך שובר, בין כל התלאות רץ ולא חוזר. ובדרך
את איתנו? כן. איך הגעת למעורבות בכל הנושא של הכתות? מה עבר על המשפחה שלך? אני הגעתי למעורבות מכיוון שדרך הבן שלי בעצם. הבן שלי בעצם פנה נתפס, נשבע בכת, מה שבהתחלה בכלל לא הבנו שהוא נשבע. ובמשך השנים היינו כל הזמן במסע הזה איתו, איך להוציא אותו, איך לעזור, איך להיות. והמעורבות שלי כיום הייתה, מכיוון שאני כל הזמן חיפשתי בכל השנים האלה, אני מדברת על התחלה של 1996, שבארץ לא ידעו דבר. וכל השנים חיפשתי איזה גוף שיעזור לי, ומישהו שיעזור לי. וברגע שנוסד המרכז לכתות ב-2006, אני החלטתי שאני חייבת להיות חלק מהמרכז הזה. אני באמת היום חברת הנהלה, ואני מאוד עוזרת להורים של ילדים שנפגעו בכיתות, ואני מאוד מעורבת בנושא הזה, ואני בעצמי נותנת הרצאות וטיפול למשפחות. איך זה התחיל? בן כמה הוא היה הבן שלך? הוא היה בעצם בסוף התיכון, לקראת הצבא בעצם, או במהלך הצבא, שהוא פתאום התחיל לרצות ללמוד על תורות המזרח, דבר שהוא לא ידע קודם, והוא פשוט התחיל לקרוא על הבודהיזם, על הזן, ויום אחד במהלך הצבא בעצם הם היו כמה חברים שהלכו לחוף תל אביב, ראו שם אנשים שעושים יוגה, שקראו להם להצטרף, ולמעשה דרך היוגה, הוא נשבע ביוגה, והזמינו אותו, זה היה נחשב מכון בתל אביב ליוגה, ובתום הצבא ובמהלך הצבא בעצם הוא היה שם כמה פעמים שאנחנו עוד לא הבנו מה זה המכון, הבנו שזה מכון ליוגה, אבל הוא התחיל ללמוד יוגה, הוא נהפך למורה ליוגה, לטאי צ'י, והוא מאוד מאוד הצליח, והתברר שהמכון ליוגה בעצם היה סוג של אשרם בעצם, שאפילו את המילה הזאת לא ידענו בתקופה. ידעת לאן כל זה יוביל כשזה התחיל? ממש לא עלה. הרבה אנשים היום עושים יוגה והולכים לסדנאות. נכון, אנחנו מדברים על שנות ה-90, שילדים בגיל, אז ילדים, כי הוא היה אז בגיל 18-19, לא התעסקו בכלל עם הדברים האלה. גם לא, בהחלט לא, מכיוון שזה לא היה, הוא בעצם התעסק כל התקופות האלה במחשבים. הייתה תקופה שהוא היה לו חברת מחשבים משלו בגיל מאוד מאוד צעיר, זה היה העיסוק שלו. הוא היה ילד נורמטיבי לגמרי, מגמה ריאלית, חברים, חברות, צבא, הכל בסדר. זה היה ממש... הוא סיים את הצבא? בוודאי, כן. מה עשיתם? כשאנחנו בעצם עכשיו אנחנו היינו בטוחים שהוא מסיים את הצבא, הוא נוסע עם החבר'ה לטיול הגדול ועושה פסיכומטר וממשיך את הדרך הרגילה כמו כולם, אבל בתום הצבא הוא בעצם מספר שהוא לא הולך לעשות לו פסיכומטרי ולא טיול ולא להמשיך ללמוד, הוא ממשיך במכון ללמד וללמוד יוגה, הוא רוצה להגיע לדרגה הגבוהה ביותר של מורה ליוגה. זה נראה לנו מופרך לחלוטין, אבל אי אפשר היה לעצור אותו, היה ממש חדור באנרגיות אדירות. מה שכן, ראינו באמת שינוי באמת בהתנהגות שלו, ובמילים שהוא אומר, ובמנטרות שהוא חוזר עליהם, וראינו שמשהו עובר עליו איזשהו תהליך שלא מתאים לילד שגידלנו, שהכרנו, אבל... הוא התלבש אחרת גם? תראי, ברגע שהוא בעצם עזב את הצבא, שהוא סיים את הצבא, הוא התחיל ללכת לשם, הוא למד שם ולימד שם. כשהוא היה בא לבקר, לפעמים הוא היה פתאום בא עם שואל, אבל זה עדיין לא היה שינוי דרסטי, כי גם הוא היה הולך בבגדים רגילים, אבל לאט לאט הוא בעצם שינה גם את הלבוש וגם את התסרוקת. הוא ישן בבית? בהתחלה הוא ישן בוודאי בבית, במשך הזמן הוא עזב, הוא אמר שהוא רוצה לחיות חיים חדשים, והוא התחיל בעצם להסביר לנו שאנחנו לא מבינים את החיים כמו שהם, כיוון שאנחנו לא בצד המואר של החיים. מה את אומרת? ולאן הלכה המשכורת שלו? אליהם? אליהם. אל המרכז הזה, הוא לא קיבל אגורה אחת. את פגשת את הגורו? הלכת לבקר שם? האמת שבתל אביב לא נתנו לי כל כך להיכנס לשם, לא הייתי יכולה לפגוש אותו. במהלך השנים אנחנו נפגשנו איתו.
זה היה כשהם גרו במצפה רמון, נפגשנו איתו ושוחחנו איתו. ואיזה רושם הוא עשה עלייך? וזה בעצם היה הנקודת המשבר שלנו, כי אנחנו ציפינו לאיזה כריזמה, לאיזה משהו מדהים בשכלו, ביכולתו, ואנחנו, בעלי ואני, גילינו אדם פשוט לטענתנו, כן? וזה בעצם היה המכה הקשה ביותר, מפני איך אדם כזה, שהוא בעינינו נראה ממש שום דבר מבחינה לא כריזמה ולא דיבור, היה אילג ממש, וזה היה בעצם משבר שאיך אדם כזה שהוא כלום הצליח לסובב את הבן שלנו, שהוא בעצם, העניין הוא שהבן שלנו הוגדר בגיל 3 כילד מחונן, וכל דבר שהוא עשה היה צריך להיות הכי טוב, אז גם שם הוא היה צריך להצטיין להיות הכי טוב, ובכל מקרה אותו אדם שהוא היה לכל הדעות פגוע בנפשו, הצליח לשעבד קבוצה של נערים ונערות נפלאים. ואת מתמודדת עם כל הדבר הזה, מה עובר על המשפחה? יש עוד ילדים במשפחה, איך אתם מקבלים את זה? אנחנו מקבלים את זה מאוד קשה, מפני שזה מאוד לא התאים לנו, זה משפחה פולנית, צריכה את המסורות שלה, את היום שישי שלה, את הימי הולדת שלה, והוא לא מגיע, וזה מאוד קשה, זה מאוד פוגע. כמה זמן זה נמשך? כל התקופה שאני מדברת בהתחלה, השנים הראשונות שהוא עדיין היה בישראל, שנים אחרי זה הוא עבר לארצות הברית. מטעמם? כאילו? מטעמם, כן. הם עברו, פשוט גירשו אותם מפה והם עברו לארצות הברית. מה את אומרת? ובעצם ההתמודדות היא, בעצם אני קוראת לה התמודדות, זאת אומרת אני יכולה להגיד לך מה שעבר עליי, למשל כל אחד התמודד אצלנו במשפחה בצורה אחרת. הילדים האחרים בעצם חיו את תפקידם, היה להם כעס אליו בעצם, שהוא עזב אותם, שהוא לא שלהם, כי הם היו ביחסים מאוד טובים. אבל זו הייתה התמודדות אחרת. בעלי גם כן התמודד בצורה אחרת, מפני שהוא בעצם לא כל כך, הוא חשב כל הזמן הייתה לו אשליה שזה קורה וזה יחזור לעצמו והכל בסדר, זה עניין של זמן. היחידה שלקחתי את זה מאוד מאוד קשה, זה אני. לא פלא. כן, מאוד מאוד קשה. אני התחלתי לי, בעצם לא היה לי הרבה חומר לקרוא, כי עדיין בהתחלה כשאני מדברת בשנות ה-90, סוף שנות ה-90 עוד לא היה כל כך הרבה מה לקרוא ומי להתייעץ, אבל אני עשיתי בעצם, אני עברתי בעצם כל התהליך שהוא היה תהליך של עיבוד אבל. ועברתי בעצם את כל השלבים לאורך כל השנים, שזה מתחיל בהכחשה, וזה נמשך לכעס נוראי, שבמהלכו היו לי מחשבות איך אני הולכת ומתנקמת בו פיזית באיש הזה, אני אפילו שולחת מישהו שהתנקם בו עד כדי כך. זו מחשבה שדרך אגב עוברת אצל הרבה הורים שאני מטפלת בהם. והיא מחשבה אמיתית, זה לא שאני מייפה אותה. ולאחר הכעס יש תהליך של האשמה עצמית בעצם, למה זה קרה לי, אולי אני לא הייתי עושה טוב, זה כל הזמן עובר לך בראש, זה לא ישנים, אני לא ישנתי בלילות, כל הזמן הראש עובד. כמה זמן זה נמשך כל זה? כל התקופה שהוא היה בקט? כן. הוא היה בקט 13 שנה. מה את אומרת? ואיך הוא יצא מזה? איך הוא השתחרר? הוא השתחרר היות שהוא בעצם כל הזמן הוא חשב דברים, הוא התחיל להבין ברגע שהשלב הראשון זה שלב של הירח הבש, לא חושבים שום דבר, גם אסור לפקר ואסור לשפוט. ובמלך השנה כשהוא עבר בעצם לארצות הברית, הוא בעצם התחיל לראות כל מיני דברים שקורים שזה לא בדיוק by the book. הם לא אוכלים, הם לא ישנים, הם עובדים והגרו שמן ואוכל ויש לו מה שהוא רוצה ודברים שהוא מבטיח זה לא קורה, והם רואים את זה במסורה, הם לא רואים את זה בדיוק, כי הגור הוא די מנותק מהם. מה איתו היום? מה קורה איתו? הגור? לא, הבן שלך. הבן, הוא השתחרר מזה, הוא גר בארצות הברית, עבר שנים לא קלות אחרי שהוא עבר כבר כמה שנים טובות שהוא אחרי הסיפור הזה, הוא בונה את עצמו. יצא מזה לגמרי?
אני אמרתי שלצאת מזה לגמרי, אין דבר כזה לצאת מזה לגמרי. את לא רואה עליו שום דבר, הוא מתפקד רגיל, הוא עובד, יש לו אישה, הכל. התחתן. כן, אבל אין לו, אבל את מבינה שתמיד בראש זה איזשהו תולעת שם מנקרת, איפה הייתי, למה הייתי וכולי. וכנראה חיים עם זה. רותי, היום את נותנת הרצאות בנושא של כתות, את מנחה קבוצות הורים, איך ניתן ליצור איתך קשר? קודם כל יש לי בפייסבוק, אפשר להסתכל על רות בר-און הרצאות. אוקיי. ודרך זה יש שם לינק לאתר שהתחלתי לבנות אותו ממש בימים האחרונים. אני בימים האחרונים מכניס דוגמית של הרצאה שנתתי לא מזמן. אפשר להתקשר אליי. מה הטלפון? אני אתן טלפון 0544 548 366. רותי, לא פשוט מה שאת עברת. אני מודה לך שהסכמת קצת לשתף אותנו, ואני מאחלת הרבה הצלחה לך ולבן שלך, ושיהיה רק טוב. תודה רבה. תודה לכם שהעליתם נושא כל כך חשוב. אמן. שבוע טוב. שלום. עלי שלכת נושרים לאט, ורוח ערב לוחש בלט, לך נערה זאת מנגינה של סתיו. שקיעה חולמת באור זהב, את נושקת לערב סתיו, זאת מנגינה שעצב בה של סתיו. יש ניגון שעולה מן הסתיו, ומרעיד מיתרי הזהב של חלום שנשכח וישוב ויפרח מחדש. בשמי הערב כוכב נולד, שולח חרש אלייך בת, נצנות של פז שיש בו רז של סתיו. ואת פוסעת בתוך הסתיו, ואת חולמת על האחד שרק אותך יאהב. יש לי גון שעולה